kanal. Aslında dayan kanalımız için bakan Skoltel'den Ulusal Skol Kütüler şu an. Mesela zaka o bir gibi, iki ben çizatlaştığı evden izolat şu an. אני מרגישה שאין מספיק יחס להשגחה לניצולי השואה, ולכן אני רוצה להציע פתרון. הפתרון שאני רוצה להציע הוא להקים מוסד בו ניצולי השואה יחיו חיים משותפים, חיים של יחד, תחת קורת גג, אוכל, מטפלים ומתנדבים. ומעבר לזה, אציע להם במה לשתף את הסיפורים שלהם ועל מה שיושב על ליבם. לא אחת לשבוע או אחת לשנה ללכת לבית הספר ולהעביר את התוכן, אלא מעבר לכך. אני חושבת שצריך להגביר את המודעות לניצולי השואה, כי משנה לשנה המודעות פוחתת. להעביר אחת לשבוע סדנה או הרצאה במוסד זה, ולהגביר את המודעות בקרב הסובבים אותנו. אני מאמינה שנוכל להצליח ביחד איתי. אז תבחרו בי. תודה רבה.